אנחנו היום ממשיכים בסדרת השיעורים בענייני ירושה, ונדון היום בסוגיה נוספת בענייני ירושה, והיא הירושה של פיצויים וכספי ביטוח חיים. בתחילת הדברים אציג את השאלה, מה בעצם הדיון שיש לנו כאן. לעתים כאשר אדם הולך לבית עולמו, אז מגיעים לו פיצויים, לעתים מגיעים לו כספים של ביטוח חיים. השאלה האם דיני ירושה חלים על הפיצויים הללו, על כספי ביטוח החיים הללו, באופן שהכספים צריכים להתחלק על פי דיני הירושה, ובתוך זה, בתוך דיני הירושה, יש לדון בירושת הבעל, אם יירש או לא יירש, אנחנו נראה את זה בהמשך. או שנאמר לא, הכספים הללו הם בכלל לא כספים שנחשבים כעיזבון. הם בכלל לא חלק מהירושה. לכן, החלוקה תהיה לפי החוק, לפי הכללים של חברות הביטוח, ובכלל אין לזה שום נגיעה לדיני ירושה. זאת השאלה שיש לה הרבה מאוד השלכות מעשיות, כמו שאנחנו נראה. אם כן, נקודת המוצא שעל פיה או מתוכה נגזר הדיון בדברי הפוסקים, היא שאלת התשלום של כופר. כופר משלם בעל השור, כאשר השור שלו הרג אדם. הכופר הזה ניתן ליורשים. אבל כמו שנראה תכף, הבעל אינו יורש את הכופר, רק היורשים האחרים. ולכאורה, הסוגיה שלנו היא זהה לסוגיית תשלום הכופר. נראה אם כן את הדברים בפנים, בתוך דברי הגמרא, במסכת בבא קמא, בדף מ"ב, עמוד ב', נאמר שם כך, תנו רבנן, והמית איש או אישה. כך כתוב בפסוק לגבי שור, שנגח והרג, והמית איש או אישה, אמר בי עקיבא, וכי מה בא זה ללמדנו? למה התורה צריכה לכתוב והמית איש או אישה? אם לחייב עליי אישה כאיש, זאת אומרת, אם לומר שחיוב הכופר חל גם על הריגת אישה, כשם שהוא חל על הריגת איש, לזה לא צריך פסוק, למה? כי יש לנו פה פסוק אחר, הרי כבר נאמר, כי ייגח שור את איש או את אישה. ומשם אנחנו כבר למדים, שהדין של תשלומי כופר הוא נכון גם כאשר השור הורג איש וגם כאשר השור הורג אישה. אלא למה התורה אומרת אם כן והמית איש או אישה? להקיש אישה לאיש. מה איש נזקיו ליורשיו? אף אישה נזקיה ליורשיה. והיינו בא הפסוק לומר כשם שהאישה אינה יורשת את האיש בתשלום הכופר, כמו שנראה תכף, אז כך גם האיש לא יורש את האישה. כלומר, שאם השור הרג אישה, נשואה, מי שיקבל את הכופר, אלו היורשים שלה ולא בעלה. ועל זה תמהה הגמרא, וסבר בי עקיבא, לא ירית לבעל, וכי הבעל אינו יורש את אשתו, והתניא וירש אותה מכאן שהבעל יורש את אשתו לרבי עקיבא. אומרת הגמרא, אמר יש לקיש, לא אמר אלא בכופר. הועיל ואין משתלם אלא לאחר מיתה, ואבל ראוי. ואין הבעל נוטל בראוי כבמוחזק, מה איתם אמר קרא והמית איש או אישה, השור יסכל וגם בעליו יומת, עם כופר יושת עליו. כלומר, תשלום הכופר הוא תשלום שחל רק לאחר מותו שהנפגע. היות שכך זה נקרא ראוי. מה הכוונה ראוי? ראוי, הכוונה היא רכוש שלא היה ברשותו של הנפטר בשעה שנפטר, אלא הגיע לרשותו לאחר מכן, לאחר פטירתו. אז הכלל הוא שהבעל אינו יורש בראוי כבמוחזק, לכן ממילא הבעל לא יירש את תשלומי הכופר שמקבלת האישה כאשר שור נגח אותה והיא מתה, ומי שיירש אותה, אלו יורשי האחרים, לא הבעל, דהיינו בניה, או אביה, או אחיה, אבל לא בעלה.
כך אומרת הגמרא כאן, במסכת בבא קמא, דף מ"ב עמוד ב'. תוספות מתקשים, לשם צריך פסוק מיוחד לומר שהבעל אינו יורש את הכופר, הרי יש לנו כבר גמרא אחרת, מסכת בבא בתרא, בדף קוף י"ג עמוד א', ששם הגמרא אומרת במפורש, לומדת מפסוק, שהבעל אינו יורש בראוי כבמוחזק. כלומר שנכסים, כמו שהסברנו, נכסים שלא היו ברשותו של המוריש בשעה שנפטר, או במקרה שלנו של האישה, לא היו ברשותה של האישה בשעה שנפטרה, בהם אין לבעל זכות ירושה. ומאיפה אנחנו לומדים את זה? הגמרא אומרת בבא בתרא כך, מנין לבעל שאינו נוטל בראוי כבמוחזק, שנאמר, וסגוב הוליד את יאיר, באי לו 23 ערים בארץ הגלעד. פסוק בדברי הימים. והגמרא שואלת על זה, מנין ליאיר שלא היה לו לסגוב? הרי סגוב היה אביו של יאיר. וכתוב בפסוק שליאיר היו 23 ערים בארץ הגלעד. כלומר, זה ערים שהיו ליאיר, אבל לא היו לסגוב אביו. איך ייתכן דבר כזה? שהבן ירש ערים שלא היו לאבא שלו, אלא מלמד שנעשה סגוב אישה. ומתה בחיי מורישיה, ומתו מורישיה, וירשה יאיר. מה אם כן היה פה? סגוב נשא אישה. האישה נפטרה בחייו של סגוב. וגם בחיי מורישיה, נניח לדוגמה אבא שלה. אבא שלה היה בחיים כאשר היא נפטרה. אותה אישה של סגוב, שנפטרה כשאביה היה בחיים, אחרי שאביה נפטר, היא בעצם יורשת את אביה בקבר. כשהיא ירשה את אביה בקבר, הירושה הזאת לא עוברת לבעלה סגוב, אלא עוברת לבנה יאיר. יש פה גם היגיון. מה היגיון? ההיגיון אומר שברגע שהאישה נפטרה, הבעל הוא כבר לא בעלה. הבעל הוא כבר לא בעלה. הפטירה היא מפקיעת הקשר ביניהם. היא מילא לא שיהיה שירש אותה. לא חייב בקבורתה? היה בקבורתה מדין התחייבות הכתובה, זה נכון, שתקנו כתובה כנגד קבורתה שיהיה חייב לקבור אותה. אז הוא קיבל על זה תמורה, חייב לקבור, זה נכון. אבל מעבר לזה, חוץ מחיוב הקבורה שחייב לקבור אותה, זה נכון, מעבר לזה היא כבר לא אשתו, הוא כבר לא נחשב נשוי. הוא נחשב, כן, אחד הדברים שמפקיעים את קשר הנישואים, זה פטירה, פטירת האישה, או גט, או פטירת האישה. אז לכן ממילא, אחרי פטירתה, הוא כבר לא נחשב כבעלה. לכן ממילא, כאשר בסיטואציה הזאת, אחרי פטירתה הגיע לרשותה ירושה, מאביה שנפטר לאחריה, את הירושה הזאת שהגיעה אליה לא הבעל ירש, אלא מי ירש? הבנים שלה. וזה אם כן המקרה שהיה פה, שליאיר היו 23 ערים בארץ הגלעד, שלא היו לסגוב אביו. הוא לא קיבל אותה מסגוב אביו, הוא קיבל אותה בירושה מאמו, שבעצם ירשה את זה מאביה. כלומר, דרך, אחרי פטירתה, הנכסים של אביה, של הסבא שלו, כן, עברו דרכה אליו, ולא עברו לבעלה. אז מכאן אנחנו לומדים בעצם את היסוד הזה. שהבעל אינו נוטל בראוי כבמוחזק. מה שהבעל מקבל בירושה של אשתו, אלו רק נכסים שהיו ברשותה בשעה שנפטרה. נכסים שהגיעו אחרי פטירתה הגיעו אליה, נכסים, בנכסים הללו אין לבעל זכות. שואלים כן תוספות, מדוע צריך פסוק לגבי הכופר, שהבעל לא יורש את הכופר? הרי גם הכופר זה סכום כסף שהגיע אל האישה רק אחרי פטירתה. ממילא זה כבר כלול מה שאומרת הגמרא בסדר בבא בתרא, לא צריך לזה פסוק מיוחד. כך טמאים תוספות. כן? ומה מתרצים תוספות? אומרים תוספות, דהווה אמינא, דשני כופר דלעולם אבי ראוי, ולא עתי מיני שאר ראוי, וכופר נע מלא נפיק מהתם, דהתם בירושה שנפלה לאחר מיתת האישה, אין הבעל נוטל בה ראוי. אבל כופר דמחיים נעשה החבלה, שהכופר בעל ידה, הווה אמינא דנותן. אומרים כן תוספות, שאי אפשר ללמוד כופר מהלימוד של מסכת בבא בתרא, וגם הפוך. אי אפשר את הלימוד של מסכת בבא בתרא ללמוד מכופר. למה? כי כל אחד יש לו את הייחודיות שלו.
מה שונה כופר מאשר אותו מקרה שדיברה עליו הגמרא בסרט בבטרה? כופר, הסיבה לתשלום היא נעשתה מחיים. כלומר, למה יש כופר? כופר יש משום, כן, שהשור הוא פגע באישה, להרג אותה. הפגיעה הזאת נעשתה בחייה של האישה. אז היות שכך הייתה אבא אמינה שאולי כאן הבעל יקבל את הירושה של הכופר. לעומת המקרה שעליו דיברה הגמרא בסרט בבטרה, שאישה שנפטרה בחיי אביה, ואחר כך יורשת את אביה בקבר, פה זה סכום כסף שהגיע אחרי מותה, שהסיבה שהגורם לסכום הכסף הזה לא נוצר מחיים. הגורם לסכום הכסף הזה נוצר רק לאחר מיטה. אז לכן שם אין לבעל כלום. מה שאין כן לגבי כופר, שהגורם לכופר הוא נוצר מחיים, פה הייתה אבא אמינא שהבעל יירש, והפסוק להשמיע שגם את זה הבעל לא יורש, ולכן אי אפשר ללמוד מהמקרה של ירושה שמסר בבטרה למקרה של כופר, גם הפוך, גם אי אפשר ללמוד מהמקרה של כופר לגבי ירושה, בגלל שכופר הוא תמיד ראוי, הוא תמיד מגיע לאחר מותו של הנפגע, הרי זה הגדרתו של הכופר, שהכופר משולם כאשר השור הרג את מישהו נגח אותו, אז תמיד הכופר משולם לאחר פטירה. אז לכן הייתי אומר שהבעל אין לו זכויות בזה, מה שאין כן ירושה, הרי אם זה היה הפוך, אם האבא של האישה היה נפטר לפני שהיא נפטרה, הבעל כן היה מקבל את זה. כן? אם האישה הייתה בחיים כשאביה נפטר, האישה הייתה יורשת את אביה, ואחר כך בפטירתה הבעל היה יורש את זה. אבל רק כאשר זה, הסדר היה הפוך, שקודם נפטרה האישה, ואחר כך נפטר אביה, רק במקרה הזה אנחנו אומרים שהבעל לא יורש. אז לכן אי אפשר ללמוד את הכופר מהדין של ירושה בקבר שמצב בבטרה, ואי אפשר ללמוד את הדין של ירושה בקבר מכופר, כל אחד יש לו את הדינים שלו. מה ראינו בכל אופן מכאן? ראינו מכאן שכאשר יש חיוב של כופר, שבעל השור צריך לשלם על כך ששורו הרג את האישה, יש לכופר הזה דין ירושה, אבל הבעל הוחרג מזה. זאת אומרת, לא הבעל יורש, אלא יורשי האחרים של האישה, הם יורשים את הכופר על פי דיני ירושה. אבל בגדול, זה נקרא ירושה. יש בזה שם ירושה, אלא זה ירושה כזאת שהבעל אין לו חלק, כמו שהסברנו את הרעיון הוא, שמשום שברגע שהאישה נפטרה, הבעל כבר לא נחשב כבעלה. ככה עולה מהדברים. אבל מלכת חינוך אומר סברה יפה, שאומר בעצם שיש להבחין בין הדין של ירושה בקבר, שבו עסקה הגמרא מסכת בבטרה, לבין הדין של כופר. רוצה לומר מלכת חינוך שכופר בעצם זה בכלל לא נחשב ירושה. לא נחשב בכלל ירושה. זה לא דומה בכלל למקרה של ירושה בקבר שהאישה יורשת את אביה אחר פטירתה ומורישה את זה ליורשיה. תראו את המלכת חינוך בפנים, אומר כך. אולי לדעתי, וראוי לא הווי, אלא אם הממון שייך להמת, והיורש בא מכוחו, כגון מלווה, ששייך לו בחיים, ואם מת יורשים אותו היורשים. וכן בנפל להמת נכסים בירושה, ושייכים לו, היורשים יורשים, שייך לומר, דגזירת הכתוב הוא, דאין הבעל יורש, מה שהבעל לאחר המיטה, מה שלא מוחזק להמוריש בשעת מיטה. כלומר, מה זה נקרא ראוי שהבעל לא יורש אותו? שהוא בעצם נחשב כירושה, אבל ירושה שהבעל לא יורש. זה כאשר מדובר בכגון הסוגיה בבטרה, שהאישה נפטרה, אחרי פטירתה של האישה נפטר אביה, שאז הירושה הזאת, האישה יורשת אותה בקבר, והבעל לא יורש את זה, אלא יורשים של היורשים. זה נקרא ירושה, כי באופן עקרוני, זה דבר ששייך גם מחיים. כלומר, אם האישה, כמו שהזכרנו קודם, הייתה נפטרת אחרי אביה, היא הייתה יורשת אותו מחיים. אז לזה יש שם ירושה. אבל, אומר המנחת חינוך, אבל כופר דלא משכחת לה, אלא לאחר מיטה. בזה גזירת הכתוב, וצריך לשלם הכופר ליורשים. אם כן, אין הממון של המת כלל, אפילו לאחר מיטה.
כי התורה לא זיכתה לו כלל שיהיה המעות שלו. היורשים ירשו אותו, רק התורה גזרה גזרת הכתוב, שהמזיק ייתן כופר, ולמי יהיה הנתינה? ליורשי ממונו. אבל לא מחמת ירושה, אלא כשגזרת הכתוב, שהתורה זיכתה ליורשים בהמון, אם שורש אחד הרג מורישם וצריך כפרה, יהיה כפרה שייתן דמי נפשו ליורשים. אבל אין שייך כלל להמת, לומר שהיורשים יושבים מכוחו. אומר אם כן, המלכת חינוך, בכופר זה לא ירושה בכלל. זה לא ממון ששייך למת שהמת מוריש אותו. הרי כל החיוב של הכופר מתעורר רק אחרי שהננגח מת. רק אז מתעורר החיוב של הכופר. אז התורה חידשה שהכופר הזה זה תשלום שנותן בעל השור ליורשים של המת. אבל זה לא מכוחו של המת. זה תשלום שהבעל השור נותן ישירות ליורשי המת. אין פה בכלל דין ירושה. לא כסף שהיה אצל האיש, אצל הנפגעת שהיא הורישה אותו לבניה. כי זה לא היה אצלה, זה התחיל, החיוב הזה נוצר רק אחרי פטירתה, אחרי מותה. לכן אומר המלכת חינוך, לא קשה בחלוקה של התוספות. תוספות התקשו, למה צריך פסוק לגבי זה שהבעל לא יורש את הכופר, הרי זה כלול במה שאומרת הגמרא בבטרה, שהבעל לא נותן בראוי כי במוחזק. אומר המלכת חינוך, זה לא דומה אחד לשני. כי פה זה בכלל לא דין ירושה של ראוי, זה משהו אחר לגמרי. על כן צריך קרא, נמשיך לקרוא במלכת חינוך. על כן צריך קרא, ואין הבעל נוטה לכופר, ולא מטעם ראוי, ואין הממון שלה, ולא בירושה כלל, רק החיוב מתחיל ליורשים. כלומר, זה לא מטעם ראוי זה שהבעל לא מקבל, כי מלכתחילה זה לא היה של האישה, החיוב הוא ישירות ליורשים. אך בכל מקום, זה רק הכתוב כאן, זה לא יינתן לבעל, רק ליורשים במשפחת אביה. הם היורשים שזיכתה להם תורה. אבל אליו קרא, הווה מינה דגזרה תורה ליתן כופר ליורשים, לא משום ירושה, רק כמו אחד שהזיק ממון חברו, וישלם לחברו. החנמיה נהרג הוא הזק של יורשים, וצריכים להתן ליורשים. וכן הוא גזרת הכתוב. אם כן הווה מינה דותן לבעל כמד הוא יורש, אם כן צריך קרא לזה, דהתורה לא זיכתה לבעל בזה הממון. אם כן, זה הגזרת הכתוב שאומרת שהבעל לא זוכה בזה. אבל זה לא בכלל דין ירושה. וכן מכאן, לא מוכח, דהן הבעל יורש בראוי, כי תוספות התקשו, על הכפילות, גם הסוגיה בבטרה וגם הסוגיה אצלנו, אפשר ללמוד אחד מהשני, אומרי המלכת חינוך, זה לא קשור אחד לשני, פה לא עוסקים בדיני ירושה. אז אי אפשר ללמוד מהסוגיה שם, על דין כופר, וגם הפוך, אי אפשר ללמוד בדין כופר, על הסוגיה שם. זה מה שממשיך המלכת חינוך, וכן מכאן, לא מוכח דהן הבעל יורש בראוי. ואפשר לומר, אף אגב די יורש בראוי, מכל מקום כאן לא משום ירושת ראוי מעתה התורה. ובאמת אין ראוי כלל. רק גזירת הכתוב, דהינו מגיע לו הכופר. אבל ממון שלה שבא מכוח ירושה, אפשר דיורש בראוי. כלומר, הייתי אומר שכאן הבעל לא יורש כי זה לא שלה. אבל אם זה ממון שלה, אז אולי כן הבעל יירש, כך הייתי יכול לחשוב. על כן צריך שם, על כן צריך קרא, שם והבטרה, ואין הבעל יורש ראוי. אז לכן אין קשר בין הסוגיות, כל אחד עוסקת במשהו אחר, הכלל. לכופר אין עניין לראוי כלל. בהתחלת החיוב שחייבה התורה הוא ליורשים, ונתחייב להם, כי כן גזירת הכתוב. כך נראה לדעתי, ברוך השם נכון, בסברה ישרה, זה לא ירושה, זה חיוב ישיר של בעל השור, ישירות ליורשים. זה בכלל לא דין ירושה. אלא מה? עדיין צריך לדון. כי הגמרא, שדנה למה הבעל לא מקבל את זה, היא כן קישרה את זה לכך שהבעל לא יורש בראוי, לא נוטל בראוי. וזה לכאורה קצת סותר למה שאומר מלכת חינוך כאן. כי משמע משם שזה מדין ירושת ראוי, ולא מדין כך שזה בכלל לא נחשב כירושה. זה מה שמתקשה פה מלכת חינוך, אך לכאורה לשון הגמרא קשה לזה. ואמר יש לקיש, לא אמר רבי עקיבא, אלא בכופר, הועיל ואינו משלם, אלא לאחר מיטב, אבל לראוי. בין הבעל נוטל בראוי. חזינה דכופר, אבל לראוי. כלומר, זה נחשב כמו ירושת דבר ראוי, כלומר, זה כן ירושה לכאורה. אומר על זה, המלכת חינוך, זה לא קושייה, אך המת לא קשיא, דמתחילה, סל כדדך בשס, דרבי עקיבא סובר, דבכל הנזקים אין הבעל יורש. לכן זה אתה כתוב, ומקשה, ורבי עקיבא סובר, דבעל יורש. אם כן, אין סברה לוק מהקש בזה,
ואפשר מורה יקש על דבר אחר, הוא מתארץ, זה כל הנזקין הבעל יורש, רק כופר דבע לאחר מיטה, ומצינו בכל מקום, ואין הבעל נוטל בראוי, חזינה דלואה ויורש גמור. אנחנו רואים מכאן שהבעל לא נחשב יורש גמור, כי הוא לא נוטל בראוי. אם כן מסתברה, לאוקמי היקש, אין הבעל נוטל, ומכל מקום לא אבי יורש גמור, ולא זיקתה לו התורה כאן. סכם, כן, מה שראינו בדברי המלכת חינוך, ראינו אם כן, שהמלכת חינוך אומר, שהעובדה שהבעל אינו נוטל ירושה בכופר, זה לא מצד שלא יורש את אשתו, אלא זה בכלל לא דין ירושה. תשלומי כופר הם לא נחשבים בכלל ירושה, כי זה תשלום שהבעל השור משלם ישירות ליורשים, זה בכלל לא עובר דרך הנפטר, לא נחשב ירושה. לא דומה, כמו שהזכרנו, למקרה שאדם, שהאישה נפטרה, ואחרי פטירתה נפטר אביה, שאז היא יורשת בקבר את אביה ומורישה את זה הלאה. פה זה בכלל לא הגיע דרכה, וישירות עובר אל היורשים. אם אנחנו רגע נעצור כאן את המהלך, ונעבור למקרה של פיצויים או ביטוח חיים, לפי זה היה אפשר לומר, שגם כשמדובר בכספי פיצויים, שניתנים אחרי פטירתו, אחרי מותו של אדם, או בכספי ביטוח חיים, זה גם לא ירושה. זה בעצם, כי אין פה עיזבון, אין פה סכום כסף שהגיע אל המוריש, והוא עכשיו מוריש את זה ליורשים שלו, אלא זה חיוב שמתעורר רק אחר פטירתו. ממילא זה חיוב ישיר, ישירות אל אחרים, ולא אל המוריש. לכן אולי לא יכולים פה דיני ירושה. אמנם בכופר התורה ציוותה שיינתן ליורשים, אבל אולי זה דין מיוחד בכופר, ואין לגבות מזה לגבי פיצויים. ואז אנחנו נוכל לומר שכשמדובר בביטוח חיים, כשמדובר בכספי פיצויים, כל הדברים האלו, בני ירושה לא יחולו עליהם בכלל. כי זה לא ירושה, זה חיוב ישיר של החברה שמפצה, כלפי מי? כלפי מי שהחליטה שהיא מפצה. אז בכופר זה ליורשים, ככה ציוותה התורה. האם כופר משמש דוגמה לכל חיובים כאלו שישנתו ליורשים? מי אמר? סוגריים, אנחנו נחזור לזה בהמשך, רק אני כבר רוצה להראות לכם את ההקשר, כן, שבין כופר לבין הנידון שלנו. הסברה הזאת של המנחת חינוך, שכשאנחנו עוסקים בכופר... אפשר לשאול משהו? בבקשה, כן. האם לפי מנחת חינוך, במקרה שהאישה בחומרים ברגעי האחרונים, אמרה שאם וכאשר חלילה אני לא אשרוד את זה, אני מבקשת את הכופר לתת לבעלי. לא מדינה ירושה. המתחן חינוך יקבל את זה? לא, זה לא שאלה. יורשים צריכים לוותר. זה לא שאלה. אם זה לא שייך לעיזבון, אם זה לא שייך לעיזבון, אז זה סיפור אחד. כל הזמן הרב משתמש ביורשים, יורשים, יורשים, יורשים. אז אחת משתיים, או שזה חלק מהמסה של העיזבון, אז זה סיפור אחד. אם זה לא חלק מהעיזבון, או איזה עיזבון עם דין הוראה מיוחד, אז זה משהו אחר. זה לא, לפי המנחת חינוך, זה לא חלק של העיזבון, זה בכלל לא עיזבון, אלא זה גזירת הכתוב, שבעל השור משלם את הכסף ליורשים של הנהרג. לא מדין ירושה. מדין חיוב תשלום, שהוא חייב לשלם ליורשים של הנהרג. איפה כתוב שזה לא הבעל? זה הגמרא, זה ראינו ראינו כאן, בתחילת הסוגיה, בהיקש איש או אישה. התורה הקישה שכמו שאישה לורשת את בעלה, גם הבעל לורש את האישה בעניין הזה. עכשיו, אני רק אומר, אם אתה שכבר מעלה פה את הנקודה, יש פה נפקא מינה גדולה נוספת. אנחנו כרגע מדברים על השאלה של האם יחול פה דין הירושה, דין תורה, או יחול פה הוראות החוק. כי מדובר פה בעצם בחיוב, כשמדובר בפיצויים או בביטוח חיים, אז האם יכול פה בכלל דין תורה, או שנגיד דין תורה לא שייך פה, כי זה לא ירושה. הרב עוד לא שמע ממני את סעיף 147 לחוק הירושה, אני עוד לא דיברתי עליו. עוד לא שמעתי, לא, אם עוד לא הזכרת, לא שמעתי. אני בינתיים מדבר רק לפי ההלכה, לא לפי המשפט הישראלי. סעיף 147 ברור, אבל בואו נשאיר אותו רגע בצד. כן, אז אני רואה שפה מישהו שואל, כן, בהקשר לזה, ואני אתייחס לזה, כן? אם יש מוטב שניתן למתחילת הפוליסה על ידי בעל הפוליסה, מה במקרה הזה יהיה? כן? אנחנו נגיע לכל הדברים האלו, בגלל שזו שאלה מאוד גדולה. האם אנחנו מכנים פה בכלל דיני ירושה? כי כמו שאם אתם זוכרים, בשיעור הראשון שנתנו על דיני ירושה, אמרנו שהמיוחד דיני ירושה, שאי אפשר לשנות אותם.
ואז נכנסים פה לבעיה, צריך לוותר וכן הלאה. אבל אם אין פה בכלל דיני ירושה של ההלכה, אז הכל פתוח, אז יכול לאכול החוק, יכול לאכול לתנאים המוטבים שהמבוטח ציין וכן הלאה. זה כבר סיפור אחר לגמרי. אני רוצה לומר דווקא מילה נוספת שיש פה. דווקא מילה נוספת, גדולה מאוד. כן, עוד שנייה, עוד רק שנייה, עוד רגע. דווקא מילה נוספת גדולה מאוד, והיא לגבי בעלי חובות של המוריש. בעלי חובות של המוריש. המוריש היה חייב כסף. נושים, נושים, בדיוק. האם הנושים יכולים לשים את ידם על הכסף הזה, של הכופר במקרה הזה? אם זה ירושה, אז לפני שזה הגיע ליורשים, כבר הנושים שמו עליהם זה את היד, והיורשים יצטרכו לתת מזה לנושים. אבל אם זה לא ירושה בכלל, אלא זה חיוב ישיר של בעל השור אל היורשים, הנושים של האבא בכלל לא רלוונטיים בזה. הם לא יקבלו שום דבר. ועוד פעם, השאלה היא גם לגבי תשלומי ביטוח וכן הלאה. האם יש לנושים בזה יד או לא? כל זה קשור לאותה שאלה. האם אנחנו עוסקים פה בדיני ירושה או לא? עוד מישהו רצה לשאול משהו? אני רציתי לשאול. הנושא של כופר לגבי ביטוח חיים. הרב יוצא מנקודת הנחה שזה עניין תשלום של כופר. אבל לא, יש... לא, ממש לא. חיים. ממש לא, סליחה, איתן. סליחה, אני מפסיק אותך. כן. לא, לא. אני אמרתי שלכאורה יש אוקיי. משהו דומה, אבל בהחלט אנחנו נראה שיכול להיות שגזירת הכתוב מיוחדת, שאין לדמות במילה לגבי דברים אחרים. בהחלט לא, אני לא המשכתי. אחד הדברים שצריך לחדד, זה שבביטוח חיים, יש פה בקופת גמל, או בכל הדברים האלה שיש בהם אחר מיטה או פנסיה, כן? שהבעל מקבל את חלקו, זה בעצם עסקה שנעשתה מחיים. זאת אומרת, זה במסגרת הנכסים שהאישה מחזיקה, זה בין השאר, גם תעודת ביטוח חיים או איזושהי פוליסה אחרת. Okay, זה okay. נכסים שבידיה. אז כמה זה כן חלק מהעיזבון. אוקיי, okay, אנחנו נדבר על הדברים האלו. נדבר על הדברים האלו. כן, אני רק רוצה לומר, להוסיף עוד שהסברה הזאת של המנחת חינוך, סברה שאמר אותה גם האור שמח, כן, בלשונו שלו, אבל אותו רעיון, נראה את הדברים בפנים, נראה לי, דאי מת שייך גדר ירושה, כמו בנכסי אבי אבא, הסבא, או מלווה, או מראוי וכיוצא בו, זאת אומרת, גם במלווה יכול להיות ירושה. כלומר, האבא שנפטר, או האישה שנפטרה, היו אנשים שהיו לה חייבים כסף, הם פורעים את החוב אחרי פטירתה. אז זה גם ירושה. וחוב, זה קצת מתחבר מה שאמר איתן הרגע, האם נראה את הפוליסה כחוב או לא כחוב, אוקיי, יש לדון. אבל חוב זה ירושה. אם המוריש היו חייבים לו כסף, ועכשיו בעלי החוב הלווים פורעים את החוב, זאת ירושה שהיורשים שלא זוכים מדין ירושה. למה זה נקרא ירושה? משום דהיה אפשרי שיבוא הממון ליד מורישו אילו מת אבי אבי בחיי אביו. כלומר, כל הדברים האלו, נכסי הסבא, מלווה שחייבים למוריש, חוב שחייבים למוריש, כל זה הייתה אפשרות שזה יגיע לידו של המוריש לפני שנפטר. וכן אם הגיע הזמן הפיראון בחיי אביו, אתה יוצא בזה. בזה שייך דין ירושה ומשמוש בקבר, גם אם בסופו של דבר זה הגיע אחרי פטירתו. ומתורת ירושה קעתי עליהם, שיורש מאביו או מנחילו. ובני אחיות שיורשים מכוח אימם, בקבר שיורש תחייה וכולי, בזה שייך ירושה. כן? אבל בכופר שלו, אף אם נעשה טריפה, לא חיווה תורה לשלם, ורק כי מת אמרה רחמנה דה משלם ליורשיו. האם שייך לומר על הממון ונוטלים מתורת נחלה? כיוון דה אינו בגדר האפשרי שיהיו תשלומים לאיש שהמיתו השור רק מעיקרה. כי רמי רחמנה ליורשיה נהרג. כמו שזכתה רחמנה תשלום ולדות לבעל ההיריון. מי שהיריון שלו שאינו יורש מן הנופלים. רק הוא גדר זכותי. ולמי זכתה תורה ליורשיה נהרג. אומר אם כן, האור שמח, ההבדל בין חוב שהיו חייבים למוריש, לנפטר, בין ירושה של הסבא וכן הלאה, כל הדברים הללו היו באופן עקרוני יכולים להגיע לידיו של המוריש בחייו. במקרה הם הגיעו לאחר פטירתו. פה שייך דין ירושה. אבל כופר בהגדרה, אין אפשרות שיגיע למוריש בחייו. כי כל עוד שהוא חי, אין כופר. הדבר הזה, שבהגדרה הוא לא אפשרי מחייו, אלא רק אחר פטירתו, בזה לא שייך דין ירושה, זאת לא ירושה. משווה זה האור שמח,
לדמי ולדות. עוד שנייה אחת, עוד שנייה, עוד רגע, דמי ולדות. מה זה דמי ולדות? כאשר מקים אישה הרה, מקים אישה הרה והורגים את הולדות, אז המכה משלם דמי ולדות לבעל. זה לא דין ירושה. זה לא שהבעל יורש את הולדות. אין פה דין ירושה בכלל. אלא כך קבעה תורה, שהבעל מקבל דמי ולדות. אותו דבר גם כאן. זה לא דין ירושה, אלא כך קבעה תורה, שהיורשים מקבלים. ומה שהשתמשה כאן התורה בשם יורשים, זה לא סיבה אלא סימן, כך אומר האור שמח, והוא ציון לסימן מי הזוכים בתשלום עם היורשים. אבל לא שהממון נוטלים בתורת ירושה. אנחנו משתמשים כאן בשם יורשים, רק כדי שנדע במי מדובר. מדובר במישהו במקרה רגל של ירושה עם היורשים. אבל פה זה רק שיתוף השם בלבד. מדובר פה בחיוב ישיר של בעל השור כלפיהם, שלא מדין ירושה. כן, מי שרצה אותי... הכוונה היא כאן לא יורשים, אלא שערים. אוקיי, שערים, בסדר, מקבל. שערים, זה אומר שמקבלים, אבל לא מדין ירושה. הרב, רציתי לשאול, זאת אומרת, לפי האור שמח יוצא, שאולי צריך לעשות חילוק בין כספי ביטוח חיים, שברור שכל עוד האדם חי, אין זכות לכלום. לבין קרן השתלמות, קופת גמל, פיצויים, כל זה, הפטירה רק משפיעה, ויתקן אותי איתן אם אני טועה, זה משפיע רק על הנזילות, אבל הזכות היא מוקנית לעמית או לחבר שם בקופה. למיטב ידיעתי, עוד לפני שאיתן יענה, למיטב ידיעתי, בקשת הבעל קרן השתלמות וקופת גמל וכן הלאה, יש אפשרויות שונות למשוך את הכסף גם בחייו של בעל, של העמית בקרנות הללו. נכון. לכן מי לפי האור שמח, הדברים הללו, הם ישבו כמו חוב רגיל, שיש בו דין ירושה, לגמרי. אנחנו עוסקים אך ורק בסוג של פיצויים כאלו, או ביטוח חיים, שמשולמים לאחר פטירה. פיצויים, כוונתי לא פיצויים מקרנות, אלא נניח יקרה איזשהו, למה, נפגע טרור, או עניין למה, איזשהו אירוע, שעכשיו מפצים את המשפחה בפיצויים, כן? אחרי שקרובם נפטר. שזה אלו הם פיצויים שכל החיוב שלהם יתעורר רק לאחר פטירתו ובעקבות פטירתו, בעקבות הריגתו. כאן, לפי האור שמח, זה לא יחשב כירושה, אלא חיוב ישיר כלפי העיזבון. ואז יש לדון פה, כן? עוד פעם, האם נפעיל פה דין תורה או לא נפעיל דין תורה? האם הבעל יירש או הבעל לא יירש? האם השקבע זה החוק או לא? לכאורה, אם לא חייבים פה דין ירושה בכלל, ואין פה גזירת הכתוב למי צריך לתת את זה, אז נלך לפי מה שקובע החוק, או לפי מה שקובע ההסכם, וכן הלאה בדברים האלה. הדבר הזה קשור, או בסיס לדיון, נמצא בשאלה מעניינת שמופיעה במשנה למלך. כן, שאלה, הייתי אומר, די הזויה, אבל זה היה השאלה. מישהו פה מאיר גם כן, נכון, שלפי זה יש להבדיל בין הסכום של חלק הביטוח לחלק של החיסכון שנמצא בביטוח חיים. אכן, בהחלט אנחנו נדבר על הדברים האלה בהמשך. תראו את המקרה שהיה. שאלה, מעשה שהיה, כך היה. שהרב רבי משה גבאי יצא מעיר קרלובה ונעלם בסביבות העיר הנזכרת. על כן הרב רבי יצחק, ברוך, תושב העיר הנזכרת, יצא לחפש אחריו. יצא לחפש אחר אותו משה גבאי, שנעלם. למה יצא לחפש אחריו? יען, כי היה חייב לו 100 גרוש. כן? מקו-קו נאמר הזה, שנתן לו. כן? כלומר, הוא היה חייב לו כסף. היה חייב לו כסף, כן? ולכן הלך לחפש אחריו. ובלכתו לחפש, אמרו לו בני כפר אחד, מה אתה מבקש? אמר להם, לפלוני אני מבקש שהוא חייב לי 100 גרוש, מרופש שנתתי לו. אמרו לו, אל תערר אחריו, אנו פורים לך מה שהיה חייב לך. עזוב, אל תחפש אותו, אנחנו ניתן לך את הכסף שהיה חייב לך. ואמרו לתת לו עד 150 גרוש.
אמרו, ניתן לך לא 100 אלא 150. תחשבו רגע, למה כל כך הם רצו שיפסיק לחפש ויתנו את הכסף? מה היה הרעיון? לסגור את התיק. לסגור את התיק, לא לחקור. בדיוק ככה. כדי שלא יגלה מי הרוצח. כדי שלא יערער אליהם את הדבר. והי קירות רבי יצחק הנזכר את הדבר, הבין מדבריהם הריגת הרב רבי משה הנזכר, הוא הבין שהם הרגו אותו, ולכן הם רוצים עכשיו, איך אומר, דוד, לסגור את התיק ולתת לו 150 שילך לדרכו ולא לא ינבור בזה. דמי שתיקה, דמי שתיקה. דמי שתיקה, ולא רצה לקח מידה מאומה. ותכף הוא מיד שלח לעיר סופיה, ושם היו קרובי הרב רבי משה הנזכר, לאמור להם, המעשה הלזו שיבואו לחפש אחריו אולי עם צבא רצחן. תראו, זה צדיק היה, כן? אותו רבי יצחק ברוך, יכול לקבל עכשיו 150 וללכת? לא, אומר לו, אם פה נמצא רוצח, אני אגיד למשפחה, שילכו עכשיו לחפש אחריו. וכך היה, וכך היה. והנה, לרב רבי משה הנזכר, שהוא הנרצח, יש לו 4 אחיות, שלהן משפט הירושה. היו 4 אחיות, הם לא היו בנים, לא היו אחים, הם היו היורשות. והיא כשומען הדברים, הלכו כולם ועשו מורשה בערכאות של גויים, לבעל אחד מהם, כלומר אחד הבעלים של, של האחיות הללו, של היורשות הללו, הוא עכשיו קיבל הרשאה מכולם, ובא המורשה הנזכר לעיר קרלובה, ועל ידי האחיות של גויים, טבע לבני הכפרים, ובאו כולם במשמר שהמורשה היה תובע מהם הדם. והרבי יצחק היה תובע מהם ממונו. כן? אז עכשיו היו פה 2 תביעות. הייתה תביעה של היורשות של הנרצח, כן? על פיצויים על ההריגה שלו, והייתה תביעה של רבי יצחק על הכסף שהוא חייב. וכאשר לא נמצא ההורג, חיפשו לא מצאו את ההורג, דנו ברחוק של גויים, ש300 גרוש, ייתנו בני הכפר למורשה נזכר לגולי אדם בעד כאן פסי. כאן פסי זה כספי פיצויים, לפי הרבה בספרות השוט, כספי פיצויים שנוהגים אצל המוסלמים על הריגת אדם, זה הכאן פסי, כפי דינם, 300 גרוש ייתנו למורשה של האחיות, כן, כספי פיצויים על הריגת אדם, ו100 גרוש ייתנו לרב רבי יצחק בעד ממונו, שהיה בעד ההרוג הנזכר, הוא טבע את ה100 גרוש. וכן עשו בני הכפר, נתנו למורשה מגואלי אדם הנזכר ג' מאות גרוש, ומאה גרוש נתנו לרבי יצחק בעד ממונו. ולקחו בני הכפר, לא זוכר מה זה השתיבות האלו, כן, באחיות של גויים, מיד המורשה שאין לגואל אדם עליהם עוד שום קביעה על אדם, זאת אומרת היה הסכם ברור, כן, וגם לקחו מהרבי יצחק, אני אזכר שאין לו עליהם שום תביעה בעד ממונו, כלומר, אם כן, היה פה עכשיו הסכם שכולם עכשיו קיבלו מה שמגיע להם, לא תהיה תביעה כלפי אנשי העיר, לא תהיה תביעה כלפי החוב שהיה חייב, וככה נגמר העניין לכאורה. מה עכשיו קרה? יש לסיפור המשך. אותו רבי יצחק הצדיק הזה, שוויתר על 50 גרוש, כן, בשביל שהם... ולא רוצה לסגור את התיק, כדי שימצאו את הרוצח, עכשיו, באים עכשיו כלפיו וטובים ממנו. אחר כך בא המורשה, הנזכר, וטבע לרבי יצחק הנזכר על אודות המאה גרוש, לקח, ואומרו שיביא ראיה, איך היה חייב לו הנפטר הנזכר מאה גרוש, מי מה שהיה חייב לך? לרבי יצחק הנזכר, הצדיק הזה, כדי להשקיט המריבות, נתן לו 40 גרוש, ונשארו בידו 60 גרוש. וגם מה-60 גרוש הוציא כמה הוצאות כדי להביא בני הכפר למידה זו, זה מעשה שהיה. אז בסך הכל, הצדיק הזה שאול עכשיו 60 גרוש. וזה עוד לא הספיק הלאה. הן היום קמו היורשות הנזכרות, וטובות בדין, מהרב ביצחק הנזכר, מה שלקח מבני הכפר הנזכר באומרן, שאף אילו יצויר שמורישן היה חייב לו, אין להן לפרוע כלום. יען שמורישן הנזכר לא הניח להם כלום. שלא היו לו נכסים, ואלו הדמים שנתנו בני הכפר הוא שלהם, שהוא כאן פסי, ואין כתובת אישה או בעל חוב גובים מהם. באים אם כן היורשות האלו, אל אותו רבי יצחק, אומרים, מה שאתה קיבלת, תחזיר לנו. כי אנחנו לא חייבות לפרוע את החוב. היורשים חייבים לפרוע חובות מכספי העיזבון. הכאן פסי הזה זה לא עיזבון.
הקן פסיה הזה זה תשלום שהוא נוצר רק לאחר מיטה, פרט לקן פסיה הזה המוריש לא השאיר שום נכסים, לכן ממילא לא, אתה לא זכאי לכלום, תחזיר לנו עכשיו את, את הכסף שקיבלת. כן? מה טוען הרב יצחק? הוא טוען שהקן פסי היו 300 גרוש בלבד, אבל אלו המאה גרוש נתנו לו על פירעון חובו, כדי שלא יתבע מהם כפי דינם. המאה גרוש שהוא קיבל מהם זה לא קשור, זה לא החיות שילמו, זה לא היורשות שילמו. זה שילמו בני העיר כדי שלא יתבע אותם. לכן, בזה אין שום זכות לאחיות. ככה אם כן, הוא אומר, ואז נשאל אם כן המשנה למלך, מה הדין במקרה הזה. תשובה. ראיתי את השאלה והיא ארוכה, ומה שנוגע על עניין דינה, הוא מה שטוענות היורשות, שאלו האדמים שנתנו בני הכפר, הוא כאן פסי, כן, כמו שאמרנו, זה פיצועים על ההריגה, ואין כתובה או בעל חוב גובים מהם. כלומר, זה לא ירושה, זה פיצועים שלבעל חוב אין בהם זכות. אומר על זה המשנה למלך, אין אמת, שכך הם דברי המערית בתשובותיו, וכן כתב מהר"א מלובלין, שדמי כאן פסי, אין אישה ובעל חוב גובה מהם, בתשלום פיצועים על הריגת אדם, זה לא ירושה, ובעל חוב לא גובה מהם, מאוד מתאים למה שראינו בדברי המשנה למלך, לכאורה, לכאורה, תכף נגיד למה לכאורה, ובדברי המנחת חינוך. אבל הוא מוסיף כאן, אחראית היא מדברי המערית, דמיתם שאין בעל חוב גובה מן הראוי קעתי עליו, שהרי הביא ראיה מדברי הרמב״ם, שכתב בפרק י' מהלכות נזקי ממון, שאם אימית את האישה, אין הבעל יורש את הכופר, משום דחשיב ראוי. ודמי הקן פסי על אז, ראוי מקרה, כאשר העריך הוא ז"ל. כלומר, אומר אם כן, המיץ של המלך בשם המערית, הסיבה לכך שהבעל חוב לא יורש את הקן פסי, זה לא בגלל שזה לא ירושה בכלל. זה ירושה, אבל זה ירושה שנחשבת ראוי. זה ירושה שהגיעה לאחר מיטה. אין אמת למערית תעמו ונמוקו עמו, יוזה לשיטתי, אזיל תסביר עליה שאין בעל חוב גובה מן הראוי, אשר יכבד בתשובותיו. וכמה שהוא מהסוברים שאין בעל חוב גובה מן הראוי, ודמי הקן פסי אלו ראוי הם, ואין בעל חוב גובה מהם, אחד מהעניינן במילתא אשכחן, ודבר זה מחלוקת ישנויה, אם כן, בנידון דידן, שהרב יצחק כבר לקח אדמים, יד בני הכפר, הוא מוחזק בהם, אין היורשים יכולים להוציא מידו, ומצי לומר, קימלי, כמאן דאמר בעל חוב גובה, המציא מחברו, עליו הראיה. רוצה לומר, אם כן, יש מחלוקת הפוסקים, האם בעל חוב יורש ברא... גובה בראוי או לא גובה בראוי, והיות שאתה משווה את הקן פסי הזה לראוי, וכאן רבי יצחק מוחזק בזה כבר, ממילא אי אפשר להוציא מידו. כמובן, כל זה בהנחה שכל הסכום, הכל היה קן פסי, שגם המאה שנתנו לרבי יצחק זה גם היה קן פסי, אבל במקרה שלנו זה לא היה כך. כן, לפי מה שבא בשאלה, שהרב יצחק לקח את אלו המאה גרוש בעבור שהיה תובע מממונו, ובעד חובו ניתנו לו, כן, לידין ודיינה, שאין היושות יכולות לתבוע ממנו כלום, שממונו גובה, כלומר זה בכלל לא קן פסי, הכסף שהוא קיבל, לכן לא שייך פה בכלל לדון, האם בעל חוב מקבל חלק בפיצועים הללו או לא. למה, מה בכל אופן רואים לעינינו? מתוך המערית, רואים, או מתוך איך שהמשנה מלך למד מהמערית, רואים שהוא הבין שגם דמי הפיצועים הללו של, שמשלמים על הריגת אדם, הם כן נחשבים ירושה. לא כמו שאמרו המנחת חינוך והאור שמח. הם כן נחשבים ירושה. האמת היא שגם תוספות שראינו בהתחלה, בתחילת השיעור, שהתקשו למה צריך גם פסוק לגבי כופר וגם פסוק לגבי ירושה אחרת, ותרצו מה שתרצו, ולא אמרו שזה לא נחשב ירושה, גם מדבריהם נראה שזה ירושה. יוצא מכאן כך, שיש לנו פה מחלוקת, בשאלה האם כספי פיצועים שמשולמים לאחר פטירתו של אדם, ואין אפשרות לקבל אותם מחיים, אלא רק לאחר פטירתו, האם אנחנו נותנים להם דין ירושה של ראוי, ואז נכנסים פה לדיני ירושה, ומי שיורש בראוי הוא יירש, מי שלא יורש בראוי לא יירש, או שזה בכלל לא נחשב כירושה. לפי המנחת חינוך והאור שמח, זה בכלל לא נחשב ירושה, ולכאורה דיני ירושה לא יחולו על זה בכלל. לפי המשנה למלך, שלמד במערית, לפי תוספות, זה כן נחשב כירושה.
אלא זה עכשיו ראוי, משהו שהגיע לאחר פטירתו של המוריש, ואז הבעל לא יירש, בעלי חוב, יש מחלוקת אם יורשים או לא, אבל היורשים האחרים יקבלו את זה כדין ירושה, ונפקמינה שנחיל על זה דיני ירושה של תורה, ולא את דיני, לא את דיני החוק. בעניין הזה נשאל הרב זילברשטיין, כן, את השאלה הבאה. ופה מכניס גורם נוסף, כדי לראות איך אנחנו מכריעים בשאלה הזאת. אישה שנרגה בפיגוע, והשלטונות פיצו את המשפחה, האם גם הבעל מקבל? למה שהבעל לא יקבל? אם נשווה את זה לכופר, כופר הבעל לא מקבל. אומר על זה הרב זילברשטיין, נראה שיש לחלק בין הכופר שהתורה זיקתה את היורשים, ובין הפיצויים שהשלטונות פוסקים כיום. ומה שהתורה אמרה להביא כופר ליורשים, היינו משום כפרה. וכן השלטונות הערביים קובעים כופר, כן? מה שראינו בתשובה של משנה המלך, כדי להניש את הרוצחים. אבל כיום שהשלטונות קובעים פיצויים כדי לפצות את היורשים על הסבל שהם עוברים, יש מקום לחשוב שהבעל זוכה כבן שגם הוא נפגע. כלומר, יש הבדל בין הכופר, שהוא תשלום כפרה, שפה התורה אומרת שהבעל לא יורש, כמו שאנחנו ראינו, לבין תשלום פיצויים של השלטונות היום, שזה משהו אחר. זה בעצם תשלום שמראש נועד לפצות את היורשים על הסבל שהם עוברים, וגם הבעל עובר, חווה סבל בזה, ולכן ההיגיון הוא שגם הבעל יקבל, יקבל את זה, חלק בזה כי גם הוא נפגע, וכן ובא בנודע ביהודה. ביוש הרי תשובה, באחד שביקש שיתנו לו סחורות ללכת למקום קרוב, נתנו לו ונהרג בדרך, ייתנה ג' ימים, ב' ב', ואם רוצה ליתן איזה מתנה ליתומי הנהרג, דבר טוב עושה. משהו שבריגת הסוחר, יש לפייס את היתומים, כי הם נפגעו מהריגה, יצא לבקש מהם מחילה. ובזה נראה שאם שלח אישה, יש לפייס גם את הבעל. אדם שלח אישה לאיזושהי משימה, כן, עובדת שלו וכן הלאה שנפגעה, נהרגה, אז עכשיו הוא, יש עניין שיפצה את הבעל, שיפייס את היורשים. את מי יפייס? את כל מי שעכשיו נפגע ממותה, מכך שנהרגה. והיות שגם הבעל נפגע, אז פה זה לא דומה לכופר, ויש מקום לומר שגם הבעל, גם בעל יקבל. זה לגבי תשלום פיצויים, כן, בפיגוע וכדומה. ומה קורה לגבי... אבל זה לא מדין ירושה. לא מדין ירושה בכלל, ודאי. נכון, כי זה מראש, כלומר, אני יכול, המחלוקת לגבי ירושה היא בכופר. אני יכול להגיד שבעצם זה חוב שהתורה חייבה כלפי המוריש, שהוא מקבלים אותו היורשים. אבל פה זה מלכתחילה, מלכתחילה תשלום, שהמדינה מייעדת למי שנפגע מהפטירה או מההריגה. ואחרי זה בכלל לא דיני ירושה לכו לאלמה, רוצה לומר הרב זילברשטיין. מה לגבי ביטוח חיים? מעשה שבאישה שעשתה ביטוח חיים, וכתבה בהסכם שלה עם חברת הביטוח, שלאחר 120 שלה, הכסף ילך למי שראוי ליורשה. הנה, לאחר שנפטרה, האישה נסתפקו למי מגיע הכסף. האם הכסף מגיע לבעלה שהוא יורש את אשתו, או שמה מאחר שהכסף מגיע רק לאחר מיטה, זה לא כראוי. בין הבעל יורש ראוי, ולכן הבנים צריכים לקבל את הכסף. כאן הספק שלהם היה, האם, כלומר היה להם פשוט, שחלים על זה דיני ירושה, הספק היה, האם יחולו על זה דיני כופר, כמו שבכופר הבעל לא מקבל, אז גם פה לא יקבל, או שלא, כן? או שהבעל גם יקבל. אבל היה להם ברור שחלים פה דיני ירושה לגבי שאר יורשים. עוד איש הסתפק, כאשר הוא מנסה ביטוח חיים, הוא מת והשאיר אחריו חובות, האם בעלי חובות גובים מהביטוח חיים? זה כבר קשור לשאלה שהיינו קודם, הרב שמח, והמנחת חינוך שהיינו קודם. ואז מביא פה הרב זילברשטיין את דברי האור שמח, שאין פה בכלל דין ירושה, כן? אין פה בכלל דין ירושה, ולכן ממילא, גם בעלי חובות לא יגבו מזה, כן? לא יגבו מזה, אבל לכאורה אומר דברי הפוסקים שאין הבעל נוטל כופר, הוא הדין הביטוח חיים. דין הביטוח כדין כופר. מכיוון שאין אפשרות שהאישה עצמה תקבל בחיי דמי הביטוח, שהרי הסכם הוא שלאחר מיטתה הביטוח שבו ליורשיו. לכאורה אין הבעל מקבל את הכסף, כמו שבכופר הבעל לא מקבל את הכסף, לאחר מיטה פקע שערות, וגם אם כן, לפי מה שכתב המהר"ם מלובלין, כן, אז זה נחשב ראוי שהבעל
בעלי החובות לא יקבלו מזה. אבל אז הוא מביא את החזון איש, כן? מביא את החזון איש, שכתב שמדברי התוספות בכתובות נראה שבעל החוב גובה מהכופר. אף על פי שהוא ראו עניין לירושת הבעל, שיש כאן שיעבוד עד רבי נתן. למה שיעבוד עד רבי נתן? וסוף סוף היורשים יורשים מכוח המת. ולא מסתבד את תחילת החוב אינו למת אלא ליורשים. כלומר, הוא לא מקבל, החזון איש לא מקבל מה שהיינו באור שמח ובמנחת חינוך, אומר לו, החוב הוא כלפי, כלפי המת. היורשים יורשים מכוח המת. לכן שייך פה שיעבוד על רבי נתן. מה זה שיעבוד על רבי נתן? כלומר, היורש, כן? כלומר, המוריש חייב ליורש, כן? והמוריש, כן? הוא חייב כסף לה, הוא חייב כסף לחוב, ולכן מכוח שיעבוד על רבי נתן, כן? אז אפשר לגבות ישירות, כן? מהיורשים, כן? מדין שיעבוד על רבי נתן. אז אומר אבל, ולא מסתבד תחילת החוב אינה ללמד על היורשים, כמו שאמרנו, כן? ועוד אם כן, זה לא עניין לראוי, וכולי, אני ממהר פשוט, אנחנו צריכים תכף לסיים, ולכן, רוצה לומר, למעשה, נראה לביטוח חיים לא גרם מכל ראוי, ויש בזה תחנת הגאונים, ולכן, וגם אם בזה דין ראוי כמו בקופי, והטעם שהרי הוא עשה עסקה בביטוח, ושילם על זה מדי חודש וחודשו, והמיטה שלו אינו אל התנאי, כשימות ייתנו את הכסף שלו לבניו, ולכן לא גרם מכל ראוי, שתלוי במחלוקת, אם בעל החוב גובה מראוי, ואם תפס לו מפקין על מיני, רוצה לומר אם כן, הרב זילברשטיין, שאין פה, זה לא דין של כופר. זה מה שרצה לומר איתן קודם בדברים שלו, יש פה בעצם עסקה, הרי המבוטח שילם כסף מדי חודש על הביטוח הזה. זה בעצם חוב שנוצר כלפי המבוטח, שהוא שילם את הפרמיה כל חודש. אלא שיש פה תנאי שהחוב הזה ישולם לאחר פטירתו. אבל זה חוב כלפיו, זה לא דומה לכופר, שכופר אפשר לומר לפי האור שמח שהכל התחיל לאחר פטירתו. ולכן אולי לא שייך פה דין ירושה. אבל במקרה הזה כן שייך פה דין ירושה. למה שייך פה דין ירושה? משום שהפרמיה הזאת היא שולמה על ידי המוריש, החוב של חברת הביטוח הוא כלפיו, אלא שיש פה תנאי שהחוב כלפיו ישולם רק לאחר פטירתו. אבל זה כאשר מדובר בפרמיית ביטוח. לא כאשר מדובר בפיצויים. פיצויים שהם לא תוצאה של איזשהו תשלום ששילם הנהרג, אלא המדינה שמפצה וכן הלאה, פה זה כבר שאלה אחרת. פה כבר לכאורה נכנסים למחלוקת שראינו קודם, האם יש פה דין ירושה או אין פה דין ירושה. החזון איש רוצה לומר, שגם אם תאמר שבכופר יש עוד שנייה אחת, ברשותכם, גם תאמר שבכופר יש דין ירושה, כן? הסכם דיניהם אינו אלא לחייב ליתן ליורשים, אבל אין כאן ירושה. וזה שלא כמו שהובא במשנה המלך, פרק א' מלכות מוות אדמתו לכופר, זאת אומרת, כשמדובר בכספי פיצויים, לפי החזון איש זה לא דומה לכופר. בכופר גזירת הכתוב, שהתורה החשיבה את זה כאילו ירושה, אבל כספי פיצויים לכול לאלמה, הם לא יחשבו כירושה. אז רק נסכם את הנקודה שהגענו אליה כרגע, ראינו אם כן כך. לגבי ביטוח חיים, שמשלם, מדובר בפרמיה ש... משלם המבוטח, ודאי שזה חוב כלפיו. ופה יחולו דיני ירושה. פה יחולו דיני ירושה רגילים. כאשר מדובר לא בביטוח חיים, אלא בפיצויים שמשולמים לנהרג, כגון שנהרג בפיגוע וגם משלם פיצויים, אז פה החזון איש אומר, זה לא דומה לכופר. רק בכופר התורה החשיבה את הכופר כאילו ירושה. אבל כאן זה לא, אין פה דיני ירושה בכלל, וממילא מי שיזכה בזה, זה מי שהחוק קובע שזוכה, זה לא קשור בכלל לדיני ירושה, והיינו גם ספרה נוספת, שהביא הרב זיבר של קודם, שמראש הפיצויים האלה נועדו עבור מי שהוא נפגע מההריגה, וממילא זה לא כדין ירושה שמשולמת לנהרג, שהוא מוריש את זה ליורשיו, אלא תשלום שמשולם ישירות
לנפגעים בהריגה. אז עד כאן דברינו להיום. בעזרת השם אולי נסיים את הנקודה הזאת בסופה עם תשובה של מנחת יצחק, ועוד עניין נוסף בעזרת השם בשבוע הבא. אם יש שאלות בקצרה, אז אני אפשר, כן, אפשר לשאול, ואם אין, אז אנחנו נסיים כאן, ובעזרת השם, הנה כבר הרב יהודה נמצא, אז שלום לרב יהודה, וכולם מוזמנים להמשך לשיעור של הרב יהודה. שלום, שלום לכולם.